שלום נועה, מה שלומך? אנחנו בשבוע הראשון שלנו וזו השקילה הראשונה לסוף השבוע הזה. אתה מוזמן לעלות על המשקל ונראה מה קרה לנו במשך השבוע, אם עמדת ביעד או לא. כאמור, היעד שלך היה לרדת מ-84 קילוגרמים ל-62 קילו בשבוע הראשון. בואו נראה מה התוצאה. אתה כבר רואה את הנתון, נועם? עוד לא. היום אנחנו בשמיני לדצמבר. כן, יש נתון. 2011. מה התוצאה, נועם? 81.7. 80... משקל. וכמה אחוז שומן? שנייה. 26.8. יופי, יש לנו ירידה, אתה עמדת ביעד השבוע. תראה לכולם את המשקל, נועם. נהדר. תרים את זה קצת במצלמה, שנראה את הנתון. 26.8% שומן. יפה מאוד. ומשקל 60 81.7. 81.7. יפה מאוד.